לו הרכב. מה הוא עושה? לפני המשטרה. ואחרי שחככתי בזה מאוד מאוד באופן מעמיק, הבנתי שבעצם הטלפון הראשון שאותו אדם עושה, היא לחברת האיתורן, ולא למשטרה. ואז באמצעות צו בית משפט, פניתי לחברת איתורן, הוצאנו את ההקלטות של אותו אדם שהתקשר לאיתורן. על מנת לברר איפה האוטו. והשאלה הראשונה של איתורן ששאלו אותו היא, האם יש לך פוליסה למשאית? והוא אמר, לא, אין לי פוליסת ביטוח למשאית. ההקלטה שלו בחברת איתורן עזרה לפצח את התיק, ובית משפט דחה את התביעה וחייב אותו בפיצויים, לא בפיצויים, בהוצאות משמעותיות, כי התביעה שלו הייתה תביעת שקל. והוא לא סבר שאנחנו נגיע לראיות באמצעות איתורן, אבל זאת חשיבה מחוץ לקופסה שהולידה ראיות שנולדו בזמן אמת, שלא ידענו על קיומן, אלא באמצעות חשיבה יצירתית, הצלחנו לשים עליהם יד, להביא אותם בפני בית משפט ולפצח את התיק. אז התהליך הזה בעצם של סתירת עדויות הוא לכאורה נוח יותר לביצוע על ידי ההגנה מאשר על ידי התביעה, כי לדעתי מאזן הכוחות הוא לא שוויוני. מגיע תובע שבעצם זה המקרה שלו. אין לו שותפים למקרה הזה. זה מקרה שלו, והנטל להוכיח את התביעה על כל מרכיביה הוא על הכתפיים שלו. וכדי להפריך את הטענות האלה, אז קל יותר להגנה בעצם לקבל תמונות מצב נוספות או אינדיקציות או